יום הולדת לדנה. כתבה ריקי זקן. דנה היום חוגגת. לדנה היום יום הולדת. פרחים בשערה, פרחים בשמלתה. דנה היום חוגגת, יש לה עוגה עם קצפת ותותים שהיא מאוד אוהבת. ליד העוגה מונח זר. פרחים מריחים, פרחים מחייכים. שיר יום הולדת צבעוני לדנה שרים. פרחים בשערה, פרחים בשמלתה, וכולנו נחגוג יחד איתה. נשמח את דנה, נשמח אותה ביום הולדתה.